ועכשיו נעבור לאותה פינה שגם דגן הזכיר אותה, מסביב לגלובוס. עננים בסף הולכים, אם בהם בטעת מצוע, טוב ללכת בדרכים. אם בהם בטעת מצוע, טוב ללכת בדרכים. עננים שרדים הרגיע, ברחב גאור תפילה, אם נלך ודאי שנגיע, על סופו של העולם. La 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 לעולם בזה הפר, לעולם בזה הפר, לעולם. היום הפרק השלישי בטיול שעשינו איילת ואני במאי לפני שנה ביוון. מגיעים לקניון מדהים של מפלים ומים קרים וקפואים, ואחר כך ממשיכים לחצי האי פיליון ומקומות נוספים. בבקשה. היפופוטמוס ריבר, זה פס through Padavrechi. It's one of the best rivers for kayaking in all Europe. It's fifth level. And it's still cold. So the temperature must be 10 to 12 degrees now. Enough cold, it's good for the skin. So we put this. We must put all these things. Before 15 years, nobody know nothing about this canyon. So from here to the Potama, about 12 kilometers, you need to cross 6 hours. Normal. It's a good idea to cross after June, because before, so you see a lot of water. Today it's very difficult. Be careful you inside the water. קניון פדברקי, שאנחנו נכנסים אליו, לא ידוע כמעט בעולם, אבל יש לי הרגשה שהולך להיות פה משהו מיוחד, לפי כל הסיפורים. אני כבר מלא אדרנלין לקראת המים הקרים, ויהיו הפתעות, אני כבר מרגיש את זה, יהיו הפתעות. חציית הנחל קשה, וכדי שההפתעות לא יכללו בתוך המצלמה רטובה ומקולקלת, אני מחפש מקומות מעבר לא מסוכנים. יש לי על הגב תרמיל אטום למים, שיעזור לי לשמור על המצלמה. הצפרדעים הענקיות מזדווגות במשך ימים שלמים, ותוך כדי מטילה הנקבה שרשרת ביצים שחורה, שמגיעה לאורך של כמה מטרים. ההליכה בין הסלעים החלקים, שלא רואים את המקום בו מניחים את כף הרגל, קשה, אבל היופי הטבעי של הנחל והמפלים מפצים על הקשיים. חושב בליבי על כך שמשרד התיירות היווני מתעלם מאלפי תיירים שמחפשים בדיוק את הריגוש הזה שנותן הקניון המיוחד הזה, ולא מפרסמים אותו במקומות הנכונים. פדברכי, ארץ הגשם הנצחי, אני מנסח מודעת פרסומת בראשי. מגובה עשרות מטרים צונחים מפלים שונים על ראשי המטיילים, שקניון הקליפוטמוס מתחתר בעוצמה אדירה בסלע ויוצר ארץ מופלאה ולא נודעת אי שם בהרי הפינדוס.
בדרך חזרה אני רטוב לגמרי מהמפה לקר, אבל חם לי בלב, ואני מודה לכולם על החוויה הנהדרת. This area, the Britannia area, pass every year minimum 800 Israel people, tourists. Minimum 800. And most of them from... Thank you, Israel, because you visit my area, my country. Thank you. עכשיו אנחנו ממש רעבים וצמאים, והפתרון הנכון נמצא בכפר מגלו חוריו של סמטאותיו הצרות. הג'יפ נכנס עכשיו. יש כאן מגדל שעון ששרד את שריפת הכפר בסוף מלחמת העולם השנייה על ידי הגרמנים, וטברנה שבה מגישים את העוגה הכי טעימה בבריטניה, ואולי אף ביוון כולה. העוגות הטובות ביותר ביוון, כאן אצל אלכסנדר. בתיאבון. זה נראה דליקטס. משהו מיוחד, באמת מיוחד. I'm from Israel. Ah, you're from Israel. Yes, from Haifa. Haifa. Yes. Litraot. Litraot, חבר. Litraot. Αυτά που έσκαβα, που έκανα σπίτια, που... Most, because his job is building houses. Yeah. And when he was digging to build the houses, he found most of these things. אנחנו חוזרים לאיוס ניקולאוס, למלון של לינה, ומקבלים הדרכה, כמו במוזיאון, על החפצים והמזכרות שתלויים על הקירות של המלון. אחרי שלושה ימים, אנחנו כמעט בני בית, וניקו שמח לתרגם את אבא ואימא שלו. My father's mother was a baby here. 100 χρονών. Το πήρα από έναν παππού. He took it from an old guy, from... Και είχε φτιάξει εδώ, αυτό εδώ είναι παλιό, και το είχε φτιάξει χειροποίητο αυτό. This is a really old gun, and the grandpa made it, it's a handmade. You can see here how it's carved. It was her grandfather's. They had it for milk or water. יום מעבר לפנינו, שבו נחצה את הרכסים הגבוהים של הפינדוס לכיוון מישור צליה, ומשם נמשיך לחצי האי פיליון. אנחנו נוסעים על דרכי עפר טובות לאורכם של נחלים זורמים, ומגיעים לכפר מבודד בשם אגרפה. שם יש מכבסה של פעם ותחנת קמח ישנה שכבר לא בשימוש, ומדגימים איך השתמשו בעבר בכוחם של המים. אנחנו חולפים מבלי להתעכב על פני העיר קלמבקה וצוקי מטאורה, ועוצרים לצהריים שקנינו בסופר בעיירה שאיני זוכר את שמה, ליד מגדל הפעמון עם החסידה. מישור צליה הפורה נחשב כאסם התבואה של יוון, וברקע רכס האולימפוס המושלג. שער הכניסה לחצי האי פיליון היא העיר וולוס, שלה נמל דייגים יפה, לטיילת ארוכה שלכל אורכה בתי קפה פתוחים ומלאים בצעירים שלומדים באוניברסיטה המקומית. לומדים לשתות קפה. אנחנו נוסעים בצידו המערבי של חצי האי פיליון ליד הים. נכנסים לכפר ההררי מיליאס, שאליו מגיעה בשבתות רכבת תיירים קטנה. הוא טובל כולו בצמחייה ירוקה אבותה. ומגיעים לעת ערב לכפר מילינה, שמחדר המלון אני צופה ברוגע על השקיעה הרחוקה. חצי האי פיליון יושב מהמאה ה-18 על ידי יוונים שברחו מהכיבוש העות'מאני וחיפשו אזור נידח שבו לא יכפו עליהם דת אחרת ומיסים. ראית מה זה הדייג היווני, האותנטי, חזר מהים,
עם שני... בעצם יש לו הרבה יותר משניים, תמנונים. כנראה זה איזה סוג של מעדן פה, התמנון הזה. תראי מה זה גודל, אה? בקצהו של חצי האי יש כפר דייגים קטן בשם איה קרייקי. יש כאן מעגן קטן שמשמש יכטות כמו של האנגלים האלו שמסיירים עם היכטה שלהם בין האיים היוונים. חופי חצי האי מלאים במפרצים יפים וסליים שבחלקם חופי רחצה. העונה עכשיו בסוף מאי עדיין לא נפתחה, אבל עושים הכנות. כמו כאן, מחוף שאיני זוכר את שמו, שאנחנו חונכים את הגלידה במקום. הכבישים מתפתלים וצרים, והעליות ארוכות עד לכפר צ'נגרדה, שגאוותו ופרסומו על הכיכרות הפלטאות שלו. שימו לב למבנה הפלטאה. קודם כל, עץ הדולב הגדול, שכאן גילו 750 שנה, מסביבו כנראה בנו את הכיכר. יש מעיין נובע תמיד, וכנסייה למאמינים. וכמובן, טברנה מוצלת היטב. מה את אוכלת? את הציזיקי המסורתי. מה הוא מורכב? יוגורט, מלפפונים, וטונה של שום. טעים? מאוד. כן ולא. Yes is can. כן. And no is לא. לא. כן, לא. אוקיי. I have two more words. And בתיאבון? בתיאבון, I know. בתיאבון it's enjoy your meal. Yeah. And לחיים it's cheers. And what else? בבקשה. No, בבקשה. And תודה רבה. And now, לא and... כן. כן, אוקיי. A lot of Israeli arrived to Greek and to this area? Well, each year a bit more, yes. אז מה היה לנו? הרבה גשם ירד בשבוע האחרון, וזה כמובן משמח אותנו מאוד. זה לא כל כך נעים להירטב, ולא כל כך נעים ללכלך כל הזמן את הבית. אבל אנחנו הרי חקלאים, והגשם הוא מתנה בשבילנו, אז צריך להיות שמח על כך. ושימשיך.